מההתחלה, מה שדיברנו מההתחלה. השאלה שלי היא כזאת, אם לאורך, אם למשל על ציר של זמן, אנחנו כבני אדם חווים 50% רע ו-50% טוב, אז אם בן אדם מחליט לסיים את החיים שלו מוקדם בגלל שהוא אמור לסבול מאיזושהי מחלה או משהו כזה, האם הוא כביכול, בזה שהוא מחליט לסיים את החיים שלו מוקדם יותר, אוקיי. אז זה אומר שהוא זוכה את הסבל שלו לחיים אחרים, בעצם, כאילו, בגלל שהוא נמנע מהסבל כאן. אז תסתכלי. אז קודם כל, בואו נדבר מההתחלה. בסדר? בואו נדבר מההתחלה. בעיקרון, המציאות שלנו, אם היא רעה, אז את תמיד תסבלי בה. זה עד כאן הגיוני. ואם היא טובה, את תמיד תהנה ממנה. גם זה הגיוני. עכשיו, המציאות היא רעה או טובה? כמו שאתה רוצה. לא, אוקיי, ומה היא? גם טובה. אז או שהיא ניטרלית, או שהיא לא טובה ולא רעה, או שהיא גם וגם. אבל גם וגם זה 50-50. היא לא יכולה להיות, בוא נגיד שיש במציאות, טיפה טוב, והרבה רע, נגיד, או הפוך, לא משנה, זה אומר שבשורש זה שווה בסוף. החומר עצמו, נגיד אני אקח, נגיד לדוגמה, נגיד ניקח חתיכת עץ. מהחתיכת עץ נחתוך את זה ל10 חתיכות, וכל חתיכה נבנה או כיסא או שולחן. ובסוף בנינו 9 כיסאות ושולחן אחד. ואם נלך לעץ, בעץ יש יותר שולחנות מכיסאות, יותר כיסאות משולחנות, לא, בעץ עצמו הראשון יש הכל, באופן שווה. אתה יכול להגיד, יש פה רק שולחנות, אתה יכול להגיד, לא, יש פה רק כיסאות, אתה יכול להגיד, לא, יש פה חצי שולחנות, חצי כיסאות. ובסוף יצא שולחנות, יצא כיסאות, אבל זה אותו דבר, בשום זה אותו דבר. מה שאני מנסה לומר, קודם כל צריך, קודם כל להבין את הבסיס. במציאות הזאת, יש רע וטוב באותו מידה, באותו כמות. מבחינה כמותית זה סך הכל אותו כמות. יש הכל אותו כמות. אוקיי? עכשיו, זה כמו אותו מטבע, שני צדדים, רק זה אותו גודל. אתה יכול להגיד, לא, הצד הזה של המטבע הוא יותר קטן מהצד השני, לא, זה אותו גודל. אתה לא יכול להגיד שצד אחד יותר גדול מצד שני. אתה יכולה להגיד שרוב הזמן אני עכשיו עומדת רואה את הצד הזה. אבל זה אומר שיש מישהו אחר שרואה את הצד השני. עכשיו, המציאות כמציאות, יש בה 50% טוב, 50% רע, ביחס אלינו, ביחס לאיפה שאתה נמצא באותו רגע, והיא ביחס לעצמה היא ניטרלית. עכשיו, הרעיון הוא שיש כמה מקום יש לנו, אין סוף. כמה זמן יש לנו, אין סוף. עכשיו, את בעיקרון קיימת, אין סוף מקום, אין סוף זמן. אוקיי? מאחר שאת קיימת אין סוף מקום ואין סוף זמן, כאילו אם את קיימת אין סוף זמן, תחשבי על התודעה שלך, בוא נגיד שכשאת מתה, נגיד נמחקת לך התודעה, נגיד, בסדר? אז מה קורה לתודעה שנמחקה? מה קורה לה? היא הפכה להיות הסך הכל, נכון? והסך הכל קיים בין סוף מקום ואין סוף זמן. זה כמו נגיד בן אדם נגיד שנמצא בתוך חלום והוא מתעורר. נגיד שבן אדם נמצא בתוך חלום והוא מתאבד בחלום. מה קרה לו? הוא המשיך לחיות בחוץ. כי אתה לא יכול להיעלם. אתה כאילו, אם אתה נעלם, אז אתה הופך להיות מה שהיית קודם. זאת אומרת, שגם אם תגידי, אני מה פתאום, אני לא חיה אין סוף מקום ואין סוף זמן, אני חיה רק 70 שנה. אני חיה רק 70 שנה במדינת ישראל. זה לא נכון. כי זה או שאת עצמך ממשיכה, או שאם מחבים אותך, אז את חוזרת להיות מה שהיית קודם. זה את מבינה, קודם כל תהיגר. זו שאת ממשיכה בכל מקרה, את ממשיכה, ככה או אחרת, עם איזה רעיון, עם איזה רצון, עם איזה לא משנה מה, או שאת חוזרת להיות מה שהיית קודם, אלא אם כן הכל, אלא אם כן את נעלמת לכלום הראשון, וגם אז את קיימת בכל מקרה. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, כל זמן שמשהו קיים, בתוך צמצום, אז גם בצד אחד צמצום זה הכי טוב, גם בצד שני צמצום זה הכי רע. זאת אומרת, בסוף הגענו ל-50-50 בכל מקרה. עכשיו, בן אדם שמתאבד, מה זה נקרא בן אדם שמתאבד? ולמה הוא התאבד? הוא התאבד, דוגמה, אותו אחד שהתאבד, התאבד כי הוא לא רצה לסבול, נכון? זאת ההגדרה הפורמלית. זה דווקא כולם ככה. מה? אז היא שואלת, האם זה שהוא התאבד, האם בעצם הוא לא חסך בכך סבל? עכשיו, מה זה סבל? סבל זה לא מה שקורה לך.
סבל זה התחושה שלך ביחס למה שקורה לך. אנחנו מסכימים את זה? נגיד שבן אדם נשרף באש, הסבל הוא לא מכך שהוא נשרף באש, הוא מכך שהוא לא רצה להשרף באש. אומרת, את העוצמה של הסבל לא תלויה בכמה זמן נשרפת באש, העוצמה של הסבל תלויה בכמה לא רצית להשרף באש. כמה פחדת, כמה אחרה. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, בואי נגיד ניקח לדוגמה בן אדם שמתאבד. נגיד, מתאבד, נגיד, ראה שהולכים להרוג אותו, בואי נגיד נדבר על מגדלי התאומים, בסדר? ראה את האש מתקרבת וקפץ. אז זאת אומרת, הוא חשף לעצמו סבל. אוקיי, אבל מה את לא יודע? עכשיו, את אומרת, חשף לעצמו סבל. עכשיו, בואי נניח שנספור בשעון, נניח שנספור בשעון ונגיד, רגע, אבל אם הוא נשרף באש, הוא נשרף באש תוך דקה. כשהוא קפץ זה 5 דקות, לא דוגמה. אתה יכול להגיד, לא, אבל זה יותר סבל. אבל בואי נניח שאם הוא נשרף באש, היה לוקח לו 15 למות. ובוא נניח שהוא לקח אקדח וירה בעצמו. נגיד, לדוגמה, עכשיו. אז זאת אומרת, הנה, הוא לקח סבל של 15 והמיר אותו בסבל של שנייה. אבל מה, או של חלקיק שנייה, לא משנה. אבל מה צריך לזכור בסיפור? הסבל, העוצמה שלו, היא לא מכמה זמן נשרפת באש, או מכמה זמן לקח לך להיחנק, בסדר? הסבל הוא מכמה קונפליקט התודעה שלך חוותה מול המציאות. זאת אומרת, יכול להיות בינם להגיד שנשרף באש 15 שעה. כמה התנגדות בעצם? כמה עוצמת התנגדות התודעה חוותה מול המציאות. זאת אומרת, יכול להיות בינם שנשרף באש 15 שעה, אחרי 3 דקות הוא כבר התרגל, אז רק מה שנשאר שהוא ימות. ויכול להיות בן אדם אחר שהוא יורה בעצמו, אבל בחלקיק שנייה שהוא יורה בעצמו, התודעה שלו עד שהוא מת, עד שהמוח מפסיק לעבוד, לא יודע מה, בשנייה, שהתודעה חובה כל כך כאב לב מזה שהוא התאבד. וזה מאזן. שזה, זה יכול להיות הרבה יותר גרוע אפילו ממי אתה כבר נשרף. למה? למה? אמרתי, יכול להיות. יכול להיות, אני בא להגיד, אתה אומר, הוא ירו בו, סבל שנייה. הוא נשרף, סבל 10 דקות. אבל השאלה היא, זה לא מי נשרף יותר. השאלה היא, זה מי יותר לא רצה את המציאות. התודעה, כשהוא ירה בעצמו, יכול להיות שהיא חוותה קונפליקט מאוד גדול עם המציאות, יותר מבן אדם אחר, ש... יותר מבן אדם אחר, שיש לך הזדמנות, ופספסת אותה. אני ניצלתי את זה. בוא נעשה אספירציה ו... אוקיי. אי פעם שאלתי על פחד בן שוקר. כן, אה? כן. אוקיי. בלייביס. מה? אז הנה, כשהוא תינוק. מה אמרנו? אמרנו כזה דבר. אמרנו עוד פעם, תזכרי בראש, תבין את ההיגיון. הסבל הוא לא מדיד במה ראינו בחוץ. הוא מדיד בעוצמה של הקונפליקט. זה כמו נגיד, יכול להיות מכה אחת חזקה, ויכול להיות שעה שנותנים לך מכות וזה סביל. עוד מכה אחת שקיבלת נוקאוט והתעלפת. אתה אומר, מה? אבל הוא כבר מקבל 50 מכות לראש, כבר שעה נותנים לאגרופים והוא לא נופל. והוא נתנו לו מכה אחת באוזן ונפל. איך יכול להיות? כי הקונפליקט היה יותר חזק. זה גרם לאבד את ההכרה בשנייה, וזה כבר שעה חוטף מכות ולא זה. ודרך אגב, אם היית שואלת את הרושב וחוטף שעה שלמה מכות, היית אומרת לו, מה אתה מעדיף? לחטוף מכה אחת או לחטוף שעה, אומר לך, עדיף שאני אחטוף שעה ויסבול את זה, מאשר שאני אחטוף מכה אחת ואני אפול. עכשיו, מה שאני בא להגיד... שניצל לך את הפחות סבל. השאלה זה ביחס לתכלית שאתה רוצה להשיג. שאלה, מה התכלית? ההתנגדות של הרצון. עכשיו, מה אני בא לומר? אני לא אומר שבן אדם נגיד שמתאבד, יכול להיות שעד שהוא מתאבד, או יכול להיות, שגם אחרי שהוא מתאבד. כי מה זה התאבדות בסופו של דבר? שהוא פגע לעצמו בגוף. בסופו של דבר, עכשיו תגידי, יש חיים, אין חיים. יש שום סוג של קבלה בהחלטה הזאת, כאילו... זה נכון, זה נכון. זה שלמות עם הרצון של אני שלם עם זה שאני לא רוצה להיות פה. אבל שנינו יודעים שאתה לא באמת יכול להיות שלם עם זה שאתה לא רוצה להיות פה. כי תמיד יש לך גם את הרצון להיות פה. עכשיו, כי זה גם קבלה של השנאה. אתה בעצם אומר, עכשיו אני באמת שונא את החיים. אז זה גם עוד יותר כעס על המציאות. תביני, בן אדם שאומר אני רוצה להתאבד, הוא בעצם, את יודעת איזה, כאילו כמה שנאה אתה צריך לחוות כלפי המציאות הזה לנסות להתאבד? זאת אומרת שבן אדם שהסכים לסבול 20 שנה, נגיד בן אדם חולה סופני שסבל 3 שנים עד שהוא מת,
יכול להיות שהוא פחות סבל מהשלוש דקות שהוא כל כך סנה את המציאות שהוא כבר החליט להתאבד. הוא כאילו סנה את כל האופציות, הוא איבד כל תקווה, סנה את כל האפשרות, אבל אני רוצה להתאבד. זאת אומרת, תחשבי כמה סינה הייתה לו בלב כשהוא החליט להתאבד. מבינה? והוא לעומתו, אמרה נכון שאני סובל, אז מה? אז זה בסדר, יש לי זנים חיוביים, זה לא כל כך גרוע. מבינה? זאת אומרת, רגע, אבל הוא התאבד, והוא סבל. לא, אבל בעוצמה, בעצבים, הוא סנה את המציאות פי מיליון. עובדה שהוא רצה להתאבד, עובדה שהוא התאבד. מבינה? עכשיו בואי תחשב, זה הבנו? מה הבנת? כמודית. לא, עוצמתית, עוצמתית. כן, בסדר, אבל זה לא מדיד בחיצוני. מה הבנת? שההשוואה היא לא, לא, כאילו, באמת לא ברמה החיצונית, אלא ברמה של התודעה, ברמה של הקונפליקט מול המציאות. ומספיק שיהיה לך רגע אחד של קונפליקט, שיכול להיות חזק יותר ממישהו אחר שסובל כבר 100 שנה. איך אפשר כאילו בכלל זה כוח יחסי? התשובה היא שאת לא יכולה לדעת על מישהו אחר. אבל ברציונל שלנו אנחנו יכולים להבין שיש צדדים לפה ולפה. בן אדם שהלך להתאבד, זאת אומרת שהוא חווה שנאה נוראית כלפי המציאות יותר מכל אחד אחר שלא הלך להתאבד. זאת אומרת, בן אדם שרע לו בחיים ולא מתאבד, זה אומר שהוא יותר רוצה לחיות מאשר רוצה למות. נכון? אבל בן אדם שמתאבד, זה אומר שהוא הגיע למצב שהוא כל כך שנא את הכל, שהוא אמר אני יותר רוצה למות מאשר לחיות. אתה תעשה לי את האיפור. או שאולי, אבל אתה יכול גם... הוא רצה ללכות במקום אחר, הוא רצה ללמוד פה. יכול גם להגיד אחרת, אליעד. אתה יכול גם להגיד שכאילו, אם הבן אדם יודע שמצפה לו עכשיו כמה חודשים של הרבה מאוד סבל, והוא לא רוצה כאילו לחוות את הסבל, הוא רוצה להרגיש טוב כביכול. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז הוא בוחר, אתה יודע... אז מה זה אומר? אני רק בא להגיד לך שהתסכול של הבן אדם על המציאות שגרם לו להתאבד זה לא פחות סבל מאשר הוא שהמשיך לחיות וסבל. זאת מבינה קודם כל? זה ההיגיון שלך מבין? עכשיו אני רוצה לתת עוד דבר הפוך שאמרנו אותו קודם, נסביר אותו עוד פעם. עוד דבר הפוך. בעיקרון בן אדם שמתאבד, בואי נניח שהוא חסך לעצמו סבל, אבל אני אמרתי לך אם הוא חסך לעצמו סבל זה אומר, בואי נניח שהייתה לנו מכונה שבודקת שהוא באמת בכלל לא סבל מזה שהוא התאבד, אפילו לא ברמה הנפשית. זה גם אומר, מי עכשיו היה לנו דרך למדוד שהוא גם לא סבל מזה שהוא התאבד בכלל. ואפילו אחר כך הוא לא סבל. בוא נגיד אפילו על יחידת זמן קצובה. אני אומר שאם הוא התאבד בלי לסבול מזה שהוא התאבד, זה אומר שהוא גם קודם פחות נהנה בחיים. מה גורם לכך שלא תרצה להתאבד? זה שאתה יותר קשור לעולם. עכשיו, מה שדיברנו ונמשיך. זה לא משנה למה אתה קשור לעולם. למה אתה רוצה לחיות כי אתה משוגע? זה לא משנה. תכלס, בסוף, כמה אתה אוהב את החיים? כמה אתה אוהב את החיים?